צליאק היא מחלה אוטואימונית המתפתחת בהשפעת חשיפה לגלוטן, והיא אחת המחלות הכרוניות השכיחות ביותר בתקופת הילדות. היא פוגעת בכ1% מהאוכלוסייה. על מאפייני המחלה, התסמינים ואופן הטיפול, בסרטון הבא. מחלת הצליאק או מחלת הדגנת בעברית היא מחלה כרונית שמערבת את המעי הדק. היא מחלה שנובעת משילוב של נטייה גנטית לפתח את המחלה, משילוב של חשיפה לגלוטן ומרכיבים טוקסיים אחרים ממשפחת הדגניים, וזה השעורה והשיפון. בשנים האחרונות אנחנו עדים יותר ויותר לילדים שבעצם מתגלים אם בגלל קומה נמוכה, אם בגלל אנמיה מחוסר ברזל שלא מגיבה לטיפול, תופעות מחוץ למערכת העיכול כמו תופעות אוריות של בעיות נוירולוגיות, בעיות פסיכיאטריות למיניהם. המחלה הזאת בעצם יש לה סמנים גנטיים שאנחנו היום יכולים לבדוק אותם, שנקראים HLA DQ2, DQ8, הם סמנים שנמצאים על הכדוריות הלבנות, ובחולי הצליאק 95% מהם בערך יהיה להם את אותם מרקרים על הכדוריות הלבנות, לעומת רק 30% באוכלוסייה הכללית. את המחלה אנחנו מאבחנים בעזרת נוגדנים שאנחנו לוקחים למחלה, נוגדנים שנקראים טישו טרנסגלוטמינז ואנדומיזיאל. הם נוגדנים מאוד מאוד אמינים לאבחון של המחלה, ובדרך כלל ככל שרמתם יותר גבוהה אנחנו רואים את רמת הפגיעה במעי יותר חמורה. ברגע שאנחנו מקבלים ילד או מבוגר שיש לו נוגדנים חיוביים לצליאק, מה שאנחנו מבקשים לעשות זה בדיקת גסטרוסקופיה וביופסיה של המעי הדק, ובאותה ביופסיה אנחנו רואים את הממצאים האופייניים לצליאק, שזה השטחה של הרירית, אותם עסיסים שבאופן נראים כמו אצבעות במעי שמעלים את שטח הפנים של המעי, במחלת הצליאק בעצם הופכים להיות שטוחים, ולכן יכולת הספיגה נפגעת, והטיפול בעצם הוא דיאטה ללא גלוטן לכל החיים. עכשיו, עוד סיבוכים שמתוארים זה פגיעה בבריאות של העצם ועלייה בסיכון לאוסטאופורוזיס, עלייה בסיכון לפתח מחלות אוטואימוניות אחרות, כמו סכרת, בעיות בבלוטת תריס. היום אנחנו גם יודעים שיש עלייה בערך פי 3 בסיכון לממאירויות ולימפומות של מערכת העיכול. אז כל הדברים האלה בהחלט מהווים סיבה מאוד טובה להקפיד ולשמור על הדיאטה בצורה נאותה. מה שקורה שברגע שאנחנו מאבחנים מטופל עם צליאק, אנחנו מבקשים ששאר המשפחה תיבדק. הסיכון של שאר בני המשפחה מדרגה ראשונה לחלות בצליאק הוא בסביבות 10%, שזה בערך פי 10 ממה שהאוכלוסייה הרגילה. ואנחנו מבקשים מאותם בני משפחה או לבדוק סרולוגיות לצליאק או לבדוק את אותם מרכיבים שציינתי קודם, אותם HLA, שבמידה והם חיוביים אנחנו צריכים לעקוב אחריהם ולראות אם הם לא מפתחים צליאק לאורך השנים.